עם כמה שהדבר הזה מצער וכואב, אבל מדינת ישראל הייתה צריכה לקבל בוקס כזה בשביל לראות את האחדות עכשיו של העם. איזה יפה עכשיו העם שהוא מאוחד והוא כולם באהבה ורוצים לתת ולעזור ולתמוך. אז תהיו ככה כל הזמן. ועוד משהו, לגבי הקהילה הזאת, צריך לתמוך בה כמה שיותר. זו קהילה הכי טובה מהכי טובה בכל העולם, ואם כל העולם היה כמו הקהילה הזאת, לא היה מלחמות. לא היה מלחמות. אז תמכו בה. תודה. אני רייף רשד, מעוספיא, נולדתי כאן, בארץ ישראל. ולפני 5 שנים, לפני יותר מעשור, 15 שנה, עשיתי עסק שקוראים לו טבוניה, דוכני אוכל באירועים, בפסטיבלים, ולאט לאט התפתח וגדל, ועשיתי גם ציליות, והזכרתי ציוד, והתחלתי לעבוד עם ההפקות הכי גדולות, שחלקם נובה. וב-2019 עזבתי לארצות הברית, והשארתי את כל העסק, מסרתי אותו לאחי, והוא המשיך את העסק במקומי. כן, אני רד השגיא, אח של רייף. מה אני אגיד לו? זהו, חלס. מה חלס? מה אני אגיד עכשיו? תמשיך את הסיפור עכשיו. לא, אבל המשכת את העסק, וכאילו, אוקיי. תמשיך את הסיפור, זהו. באתם ביחד במסיבה? כן. באתי לי פה לחופשה. חופשת חגים. אני בא פעמיים בשנה. ובאתי מראש השנה, ואת האמת, הטיסה שלי חזרה הייתה ב7/10. אז היה לנו את האירוע של הנובה, והוא ביקש ממני להיות איתו, להישאר איתו. כאילו לנובה ואני אחזור, יום מחרת. אז בסדר, התלבטתי בהתחלה, אבל אחרי זה, יומיים לפני, דחיתי את הטיסה ביום אחד, בגלל שזה חגים שילמתי על זה $500. ונשארתי. כן. אני לא הייתי אמור להיות שם, אבל אני כן הייתי אמור להיות שם. וכן, יום שישי בצהריים יצאנו לדרך, עמוסים בשתי עגלות, בכמה רכבים, 4-5 רכבים עם צוות של 12 איש. הגענו לשם ב4 בצהריים, היה עוד אירוע שם של היוניטי, באותו יום לפני. חיכינו עד שזה ייגמר בשעה 5, ונכנסנו אחרי זה למתחם של הדוכנים, פתחנו את כל השדרה של הדוכנים, של האוכל הנובה, היינו בין שתי הרחבות, רחבה פה ורחבה פה, ואנחנו באמצע עם השדרה של הדוכנים. והתחלנו את האירוע בשעה 11, היה מדהים. היה מדהים, האווירה, אנשים. אני עשיתי מסיבות, הרבה מסיבות כאילו בעבר. עכשיו כאילו דור חדש קצת מבחינתי, אבל איזה כיף לראות חברים, פגשתי שם הרבה חברים דיברנו, אכלנו, שתינו, שחלקם כבר נהנם ולא איתנו. וקראת 6:30 ככה, רואים הפגזות מעלינו. אוקיי, הפגזות, אוקיי, בסדר, צבע אדום, מקבלים את המוזיקה, ואומרים לכולם ללכת הביתה. משטרה אומרת, וגם אומרים ברמקול, ללכת הביתה. אנחנו לקחנו את זה באיזי, יש לנו ציוד, אוקיי, יש 4,000 איש פה, צריכים לצאת הביתה, ייצאו קודם, אנחנו נתקפל וניקח לנו זמן לזה. גם לא טילים, כאילו, מה כבר יכול להיות? אפילו חשבנו שזה ייגמר חצי שעה, שעה וזהו, כאילו. כן. הסתלבטנו אפילו בהתחלה. חשבתם עוד צבע אדום רגיל? כן, כמו מי חשב שהיא תהיה חדרה של מחבלים? אני סתם חשבתי על תרחיש יותר גרוע, אוקיי? אם לא היה הפגזות ולא היו מקדים את המוזיקה, והיו מקיפים רחבות שלמות. אף אחד לא יוצא. ואף אחד לא יוצא משם.
אני חושב על זה עם צמרמורת, אני לא מצליח לזה. איפשהו זה הציל הרבה אנשים. ההפגזות האלה וכיבוי המוזיקה. כי היה מוזיקה בשתי רחבות ואתה לא שומע, אתה באמצע. התחלנו לקפל את הציוד והחבר'ה יוציא, לקחתי 4 חבר'ה מהצוות, אמרתי להם צאו הביתה, יאללה תלכו מהר הביתה. ויצאו לפנינו באיזה 7:15, 7:20 משהו כזה, 7:30. אני בשעה 8, בערך בשעה 7:45, 8 כזה, פתאום חבר, אריק פרץ, קורא לי מרחוק, אומר לי רייף, יש קפה? אמרתי, אריק, מה אתה עושה פה? טוב לראות אותך, מה? אנחנו ברגוע. בינתיים אנחנו שומעים יריות רחוקות ברקע. אמרו חדירת מחבלים, משהו, אבל טוב, מחבלים, יש לנו כוחות, יש לנו משטרה שם, 12-14 שוטרים, יש לנו גם צבא. יש לנו גם צבא. אז כאילו אנחנו לא, טוב אמרו חדירת מחבלים, אתה מצפה 1, 2, 5, 8, כאילו אוקיי, יריות, יש גם צבא, יש לנו גם זה. לוקחים את זה באיזי, בלי לחץ. אז אריק פרץ, יש קפה, אמרתי לו, וואלה לא, אבל אני מקופל כבר, בוא, זה אומר לי, יש לי ערכה. יאללה, בוא נכין. הוא מגיע עם האוטו, הוא והבת שלו רות, חוסם את הרכב שלי, אוקיי, מאחורה, מהצד של הכניסה. רידה בינתיים מקפל ציוד, עוד ציליה שפתחנו שם לאנשים טובים ומתארגנים. ואנחנו מתארגנים, מקפלים את כל הציוד. כמעט זהו, סיימנו להתקפל, ואריק בא, התחלתי, הוא חיפש את הערכת קפה, התחלנו להכין את הקפה, כאילו, יאללה, אמרנו יאללה קפה ונזוז הביתה. שלא זה. גם עושים את זה כאילו לאט לאט, ואף אחד לא ציפה כאילו שתהיה חדירת מחבלים. זה לא, זה היה לאט מהר, אבל כאילו לא לקחנו את זה. כן, יש פקקים גם בחוץ. כאילו אנשים פקקים אמרו, התקשרו אליי גם החבר'ה שיצאו, אמרו להם פקק ולא יוצאים, זה תנועה סגורה. כי טוב, זה השתחרר תכף, לא זה. אפילו חברה טובה שהיא צעירה שם על הגוף, התקשרת אליי והם צריכים כבלים לאוטו שלהם לא מניע. זה, גם קצת רציתי לעזור, אבל לא יכלתי, כאילו לא היה לי כבל, אבל הציגי כבל, עכשיו אני עלינה פתאום, תקועים שם. כן. התחלנו לשתות את הקפה ואנחנו צוחקים כזה, יאללה, עוד רגע אנחנו יוצאים וזה, פתאום קיבל את הירי, הוא קיבל כדור לרכב. התחיל לקבל ירי עלינו ממש, הכדורים שורקים. הוא עולה לאוטו, אמרתי לו יאללה טוס מפה, הוא עולה לאוטו ונוסע. אני רואה אותו ממרחק של איזה 20 מטר עם האוטו, הוא אומר לי יאללה בוא מהר. יורים, אני רץ אליו מהר, עולה לאוטו שהיה בו כבר זה 7-8 אנשים. רצים משטח המסיבה לכיוון דרומה, אוקיי? הם באו מכיוון צפון, כאילו צפון למסיבה. אנחנו הלכנו לכיוון השני. וגידרו את המסיבה, היה גדרות, לא יכולנו להמשיך. כאילו הכל היה סגור, סגור, המסיבה הייתה עצרנו את סגורה. הרכבים, גם אנחנו וגם אריק פרץ, ואנחנו פרקנו מהרכב והתחלנו לרוץ. אריק לקח את הילדה שלו ורץ, כל אחד רץ לכיוון השני, ובשעת הבעלה הזאת אף אחד לא מבין, לא מתאר מה, כאילו לא, מאבד את כולם, ואף אחד לא, אתה לא יודע איפה, זה אמיתי, יורים עליי, כאילו מה... אתה שומע את השיטות של הכדור. אני פאקינג חי בארצות הברית, חי במיקס הכי גדול בעולם, אני מדבר 3 שפות לפעמים, ואף אחד לא שופט אף אחד על שום דבר. אני לא מבין מה, זה אמיתי או לא? רצנו, אוקיי, לא לקחנו זה, רצנו חזרה, ואז רגע, קצת נרגע ירי. חזרנו לברים. אני כבר איבדתי אותו, אני לא יודע איפה. איבדתי גם עוד כמה אנשים, היה לנו צוות, כאילו היו חלק איתי מהצוות, ועוד כמה אנשים. חזרנו לברים, בברים שמה, אני רואה ילדה ככה מפרקסת כאילו מסתתרת ככה למטה, אני בא, עושה לה מחסום, הם מקרבים, מלטף אותה, מרגיע אותה.
אני רואה מסתכל ככה בצד, יש בחורה מסתתרת אחרי הבד לייקרה של הבר, הרגה אותי, ואני אומר לה בואי לי פה, בואי אחרי המקרר, כנסי. לא הקשיבה לי. זה מהפחד. לא הקשיבה לי, אנשים פרקסו, לא יכלו, לא ידעו מה לעשות עם זה, כאילו, נפלו. עשיתי חטא מהברים כי מהמקררים ככה, וישבנו שם 10-15 איש. אני עדיין תמים, אני לא יודע מה, שהם באים לכבוש אותנו, באים להרוג, אני לא בידיעה הזאת, אני לא הבנתי כאילו. כי יש לנו גם כוחות, אני בידיעה, זה עדיין 8:30 כזה, 8:15, 8:30. עד שהוא מתקשר אליי, אומר לי, הם באים לברים, אני מסתכל ככה, אני רואה אותם כבר רצים לכיוון שלנו. אנחנו קמים, כאילו מי שקם ורץ על החיים שלו, רצנו דרומה, בערך 800 עד קילומטר בין העצים, אנחנו רצים ויורדים לכזה מין סוג של ואדי כזה, עם נחל, אני רץ ואנשים פשוט נפלו לידי כמו ברווזים, כאילו אחד מפה, זה היה הזוי, זה היה, אני לא מבין, לא הבנתי, רצנו אחרי זה, הסתתרנו בין העצים, הגענו לשם האזור ה-30-40 חבר'ה, שם איבדתי אותו. קשרתי אליו כמה פעמים, דיברתי. בסוף הוא אומר לי, בשיחה האחרונה שהוא אמר לי, הוא אומר לי, אני רואה טנק ישראלי, אני הולך לשם. אני הולך אליו, כן. זה משהו שנתן לי קצת הרגעה, אמרתי, אוקיי, יש לנו צבא, טנק לא לבד פה, יש פה צבא, אוקיי, אז יהיה בסדר. וזהו, הלך הקשר בינינו. תספר מה, תמשיך, אתה עכשיו מאיפה שנקרא. כן, אני ראיתי את הטנק הישראלי, ואני בריצה, אני הולך אליו, כאילו, אני רוצה... לא, לפני, תתחיל מלפני, כאילו, שנפרדתם. נפרדנו בצומת שם, איפה שיצאת מהאוטו והמשכת. כן, אני המשכתי עם האוטו, והם היו עדיין בבר. אני ניסיתי לצאת, כאילו, שמאלה, ימינה, כל הפינות ירו עלינו, עד שקיבלתי כדור בתוך האוטו. שם אמרתי, זהו, אנחנו חייבים לפרוק את האוטו, פרקנו מהאוטו והתחלנו לרוץ. הגענו לאיזה צומת ככה, או שאתה עולה שמאלה או שאתה הולך ימינה. אני ראיתי את הטנק הישראלי, אמרתי, אני אלך לחיילים, אני חייב ללכת לחיילים. אנחנו עולים לשם, בדרך לשם הם יורים עלינו בצורה מטורפת, כאילו, אי אפשר, כאילו. אני לא יכול להסביר לך את זה, כאילו איזה כמות של כדורים, כאילו רדפו אותנו. אנחנו היינו איזה 10 אנשים, אנחנו רצים, אנשים נופלים לידינו, הכדורים עוברים לי ליד הפנים, מבין הרגליים. בזמן הזה רצינו לקחת הפסקה כי יותר מדי ירי עלינו, אז ירדנו באיזשהו בור כזה, לא יודע, כאילו מישהו עשה את זה או שכסה, כאילו טיל נפל שם. ירדנו שם, התחבאנו איזה 3-4 דקות, אני מסתכל ככה איזה 20 מטר קדימה, אני רואה שני מחבלים, תפסו איזה בחורה, הם היו כאילו מתייעצים לחטוף אותה או להרוג אותה, ובסוף החליטו שהם חוטפים אותה, ופתאום נתן לה כדור בראש, כאילו מטווח 0. שם אני אמרתי שזהו, אז הם באים אלינו, מסיימים איתה ובאים אלינו, אז אנחנו התכופפנו כאילו כמה שיותר, וחיכינו לכדור שייכנס, כאילו שיבוא, כאילו חיכינו לכאב, יותר נכון. אחרי 2 דקות, 3 דקות, אף אחד לא בא, אנחנו מסתתרים. אני רואה פתאום, שניהם התפזרו, אז אנחנו יצאנו מהבור ודפקנו ריצה של החיים לטנק. הגענו לטנק, הטנק מונע. אנחנו קוראים לחיילים, אף אחד לא עונה לנו. אנחנו מנסים, פחדנו, כאילו, חששנו, כאילו, אולי יש מחבל בפנים. לא ידענו מה לעשות. אז לא יודע, חבר שלי אמר לי, בוא נעלה כאילו לבדוק אם יש מישהו בפנים. עלינו למעלה, אבל מסתכלים, הכל מפוצץ בפנים. הכל מפוצץ, כאילו הטנק מונע, אבל הכל מפוצץ, זרקו איזה רימון או משהו. ברגעים האלה אנחנו כאילו רצינו לרדת מהטנק ולהסתתר, כי הירי עלינו ממש מסיבי. באנו לרדת ופתאום הטנק מקבל RPG.
אנחנו עפים איזה 3-4 מטר, וכשעפתי אני כבר ראיתי את התסריט של החיים, כאילו ראיתי את התסריט, עוד כשהייתי ילד, עד אותם רגעים, ואני לא יודע איך להסביר לך את זה, כאילו נגעתי ממש במוות וחזרתי. עד שהתאוששתי ככה, לקח לי איזה 3-4 דקות, אנחנו מסתכלים, אין לנו איפה להסתתר, מימין יורים עלינו, משמאל יורים עלינו, מכל מקום. אני מסתכל מתחת לטנק, יש ממש חולות, אנחנו התחלנו להוציא חול ולהכניס אנשים. כאילו ברגעים האלה כבר התמנה איזה 20 בן אדם שם כבר. נכנסנו מתחת לטנק, ושם היינו עוד איזה 3-4 שעות. וב3-4 שעות האלה, בא איזה טנדר לבן, רצה לחסום את הירי, כאילו, שלא יפגע בטנק, כי כל כדור שנכנס בטנק מתפוצץ, וכל זה רסיסים כאילו נכנס, פוגעים בנו. איכשהו בא לחסום, כאילו, לעצור, 3 שניות קיבל RPG כשהוא בתוך האוטו. לך תסתדר איתו עכשיו. הוצאנו אותו מהאוטו, והכנסנו אותו מתחת לטנק, וואלה, איפה הייתי? התחלתי להתקשר למשטרה, אז המשטרה מה אומרת לי? שאנחנו לא יכולים לעזור לך, תסתדרו ותברחו בהצלחה. יש לנו 21 מוקדים פתוחים. זה התשובה שקיבלתי. אנחנו מתקשרים לחילוץ, הבן אדם מדמם, כולו פתוח מפה. יש לנו שם איזה 3-4 שעות מתחת לטנק, היינו מסתכלים, בין הזחל יש פתחים, היינו מסתכלים על הרגליים, אומרים שזה מחבל או לא מחבל, מחבל או לא מחבל, זה 3-4 שעות ככה. כאילו, אין לי איך להסביר לך את מה שהרגשנו 3-4-5 שעות אפילו, את הרמת פחד שהיינו בה, אני לא מייחל את זה לאף אחד. ושם הוא הגיע אחרי כמה זמן הגעת? אחרי כמה זמן? זה 4 שעות. אז הוא בזמן הזה מתחת אני לטנק, איבדתי אותו, ואתה כן. מאחורי המקררים? לא, הוא ביער אני למטה. ביערות למטה. ואני בזמן הזה חשבתי שקרה לו משהו, כאילו, או חטפו אותו, או רצחו אותו, אותו דבר גם. מה קרה מהשלב שברחת מהבר? מהשלב ברחנו ליערות בערך 30-40 חבר'ה היינו שם, הסתתרנו אחרי העצים וירדנו נמוך והיינו רחוקים. הירי היה עלינו והירי כבר התרחק מאיתנו, לא הגיע אלינו כבר. עצרנו רגע, לנוח, להבין מה קורה. אני מתקשר למשטרה, אני זועק לעזרה. אני לא יודע מה, אנחנו 40, 50, 30, 40 ילדים פה באמצע יער, ומתחת ירי, אין לנו הגנה, אין לנו כלום. תשלחו משהו, הצלה. שלחתי להם אפילו את המיקום. אני אומר להם, תשלחו הליקופטרים בה, כאילו אנחנו בלי הגנה. תעשו משהו. בינתיים אני רואה את ההליקופטר באוויר, ב9 בבוקר זה היה. אני מסתכל, אני רואה את ההליקופטר באוויר, הם ראו וידעו מה קורה. אוקיי? אוקיי, הם ידעו אז, הם ידעו לפני על מה שקורה. אוקיי? שמו אותנו כטרף שם. ממש ככה. זה מה שיש לי להגיד לכם, כן. ממש ככה. לא מסוק, תקיפה, הגנה, מסוק שבא להסתכל. מסוקים, היה 2 מסוקים, אני ראיתי, עוברים, הם היו גבוה באוויר, אוקיי? ראו אותנו, אבל לא משנה, הם ראו מה קורה שם בשטח. המשטרה אומרים לי, לא, תסתדר ותסתתר, לא יכולים להגיע אליך, כאילו, כן, אפשר, כן. באותו זמן אני אגיד לכם, אני הרגשתי סכין בגב. מה זה סכין בגב? אני איתם, ממדינה הכי חזקה בעולם, אני מרגיש ערום, בלי כלום, חסר אונים, בלי שום הגנה, כלום. והיה לי רגעים אמרתי, מה, אני לא הולך לחזור היום? זה אמיתי? זה כזה, לא יודע, כזה חסר אונים. רגעים שלא, אפשר להסביר, אתה לא, בחיים לא חשתי, כאילו, וואלה, הרגשתי את במדינה שלנו המוות תרגיש כזה ככה, קרוב, כן. ככה מול העיניים. אבל לא עצרתי. לא עצרתי. כאילו, תוששתי על עצמי ותמיד גם צילמתי מה קורה. יש
יש לי כמעט תיעודים להרבה דברים. איך הגעת אליו? ואני שם, בא אליי איזה בחור בן 20. כשהיה, שהוא חייל, הוא היה מאבטח שם. ביקש שיחה לאמא שלו, וזה. כאילו, בטח כך, זה, דבר איתה. התקשר אליה ודיבר איתה ואמר לה שהוא... הוא בחפ"ק עם משטרה ועם חיילים בשביל להרגיע אותה. ולצערי תהיינו תחת ירי כבד, תחת ירי ולא ידענו מה הולך לקרות, את האמת. אנחנו עדיין לא מבינים מה גודל האירוע, אנחנו לא יודעים, זה היה 9:30 בערך, שעה 10. ולצערי זה היה השיחה האחרונה עם אמא שלו, ולא... אחרי בהרבה בירורים ואחרי זה התקשרו אליו וההורים שלי עוד כמה פעמים, ולא ידעתי כבר מה להגיד להם, כאילו כבר לא נעים לי. מצד אחד אני אחרי זה עזבתי אותם שם. אבל התברר בסוף שהוא חטוף, והוא לא מת ולא נהדר. אוקיי. כאילו, חצי נחמה, אני לא מאחל לאף אחד להיות חטוף שם. אני לא הייתי הולך להיות חטוף, אני גם הייתי מת. הורג איתי עוד כמה, אבל לא הולך חטוף לי שם. אבל לפחות זה. באנו לצאת לכיוון השני, להמשיך לשדות, כל הקבוצה. לגבעה, כאילו לשנייה, ולהמשיך לכיוון השני. אנחנו באנו לעלות, פתאום אני רואה קבוצה של איזה 5-6 חבר'ה, קוראים לנו בערבית, קוראים לנו בואו לפה, פה בטוח. עכשיו אני מבין מה קורה, אני מבין מה הם אומרים. היה נשמע לי משהו חשוד שלא... משהו לא יריח לי טוב. אז עצרתי, לא הלכנו. נשארנו שם בשטח. בינתיים בזמן הזה, בתוך כדי בזמן, אני מתקשר אליו, מתקשר, בערך 2 שעות, הוא לא עונה. אני מסתכל באופק ליד המסיבה פה, ואני רואה את הרכב שלי שם, פרוץ. כל הדלתות פתוחות. אני ועוד חבר היינו קבוצה, אבל את יודעת, היינו מחולקים כל עץ 2, כאילו, כל זה. אני אומר לו, זה הרכב שלי שם? הוא אומר לי, כן, זה הרכב שלי. והוא לא עונה, אז, לא יודע, התחיל להתעורר במשהו שהוא לא... הוא ראה אותו מפורט, כאילו. כן, לא טוב. אנחנו קמים ורץ חזרה לשם. רץ חזרה לשטח, לא יודע איך עשיתי את זה, רצתי חזרה לאוטו. רצנו ביחד בין העצים ככה למעלה, אני מגיע לרכב. החבר אומר לי, היינו 30-40 חבר'ה כבר כמה שעות, 3-4 שעות, מתחת ליערות שם, בלי מים, בלי כלום, ורצינו צמאים, לא יכולנו זה, רצינו גם להביא מים, לחפש אותו וגם להביא מים לחבר'ה, להחזיר להם מים. הגעתי לרכב, אני מתחיל לחפש, לעשות חיפוש, כאילו לחפש את המפתחות, לחפש, הכל פרוץ היה, הכל בחוץ, התיקים בחוץ, הקופה של הכסף מפוצצת, אין כסף, תקוע הכל. בינתיים החבר אומר לי, אני הולך להביא מים מהבר. אמרתי לו, תזהר, אם אתה הולך לבר, אתה הולך למות. זה כבר אחרי שכבשו, טבחו את הבר. הוא לא הקשיב לי, הוא הלך לבר, אני בינתיים ממשיך לחפש באוטו, ואני מוצא סכין כזה גדול, אני לוקח אותו איתי. תוך כדי אני מסתכל באופק, אני רואה איזה 10 מחבלים פשוט מפרקים בן אדם, פשוט מפרקים אותו עם פטישים, עם הנשקים. תוך כדי אני גם שומע אותם, גם מה הם אומרים. אז אני באתי בעיני, אמרתי, מה? זה כאילו עכשיו, גם שם הבנתי מה הגודל, כאילו עוד לא הבנתי, אבל התחלתי להבין שיש פה כמויות, 10 פה, 5 שמה, ועוד קבוצה שמה. היו כל כך הרבה, היו מלא אנשים. תוך כדי הצלחתי גם להקליט אותם קצת, להסריט אותם. כן. תוך כדי שאני מצלם, אני קולט רכב שעל הכיוון שלי, לא יודע אם הוא ראה אותי, לא ראה אותי, אבל לא לקחתי סיכונים, עצרתי, רצתי לכיוון כאילו העצים, על הצד השני, ואני רואה בור בתוך האדמה, חסוי כזה.
נכנסתי בתוך הבור. מחכה רגע, הרכב עובר, לא קולט אותי, ואני פתאום מהאופק, אני רואה את החבר חוזר עם בקבוק מים. אני קורא לו, בוא לפה, בוא לכאן. הוא רץ אליי מהר, נכנסים בתוך הבור, מחכים כמה רגעים, שותים מים ככה, אני מרים את הראש, ואז אני קולט, רואה את הטנק, אני שומע משם עברית. אמרתי, יש לנו פה, הנה, זה שלנו. כן. נתן קצת זה. קמים אחרי כמה דקות, קמים מהבור, מתחילים לרוץ בין העצים עד שאני מגיע לפני הטנק, אני זורק את הסכין. שלא יחשבו על זה. כן. אני בא, נכנס מסביב לטנק, אני קולט שוטר פה, הטנק פה, שוטר פה, עם אקדחים. 15-20 חבר'ה צעירים מהמסיבה, פצועים, מפוחדים, מתחת לטנק, בתוך התחת של הטנק. חפרנו מתחת לטנק, רוצה לאכול. כי זה היה המקום הכי בטוח היה, אין ברירה. אני בא, אני צועק, אני אומר להם, מישהו ראה את אחי? מישהו ראה את רידה? מישהו ראה את אחי, רידה? אף אחד לא שמה. אף אחד לא עם עצמו בכלל. לא מבינים, שואלים, מי אתה? כאילו, אתה חושד בכל בן אדם. אתה חושד בכל בן אדם, לא משנה מה. אף אחד לא עונה, לא זה, אני כזה, וואי, הוא אמר לי ליד הטנק, והוא לא פה. אני לא מבין מה זה, בינתיים, אוקיי, בסדר, עצרתי רגע, שתיתי מים, מנסה לשאול, כאילו, עוד לקח איזה 20 דקות. אפילו הצלחתי להקליט כמה סרטונים שם, תוך כדי שאני שם. תוך איזה 20 דקות, חצי שעה, אני קם איפשהו, כאילו, גם איבדתי תקווה שלי למצוא אותו. ואחרי זה אמרתי, לא, אני לא מפתח, כאילו, אני לא אמשיך לחפש, לא זה. אני קם עוד פעם, זה היה נקודה הכי בטוחה שם על יד הטנק. הטנק הגן עלינו מהירי, תמיד היה ירי, אבל הטנק בלם אותו. קיבלתי RPG מעל הראש, תוך כדי שאני אפילו הקלטתי את זה בסרטון, שומעים את זה בסרטון. כמה זמן היית שם? מחכה, מחפש אותך? איזה חצי שעה. אני לא יכול לצאת מפה, כי אתה יכול למות. אני קם בחזרה, אני מתחיל לשאול עוד פעם, לחפש, רידה, מישהו ראה אותו, טבוני הזה של האוכל, זה. אז מישהו אומר לי, סתכל מתחת לטנק. סתכל מתחת לטנק, אני קורא את השערות שלו. ולא בוא לי פה. כן, אני מסתכל עליו, הנה, הרגע הזה, כאילו, חזרתי לחיים. אני מסתכל עליו ואני מחייך לו בפנים, חיוך כאילו של בכי. טוב שהגעת, כאילו המצב שלי היה אבוד, לא, כל הצוות לא איתי, אח שלי איבדתי אותו, אני לא יודע איפה הוא, אני לא מצליח להתקשר לאף אחד. זה הרגע שוואלה, החזיר אותי לחיים. אני מסתכל עליך וצוחק והוא צועק עליי, מה אתה רוצה ממני? עכשיו, משימה ראשונה שלמה, מצאתי אותו. יש את החבר'ה שלמטה, עזבתי אותם. 40 ילדים, צריך להציל אותם. אני עזבתי אותם לא בשביל לפרס אותו ולחזור אליהם. רצינו לחזור לקחת אותם. משטרה, אף אחד לא הקשיב. אף אחד לא יכל לצאת משם. בא עוד כוח קטן, שבא לעזור לנו, ואפילו רבתי עם משטרה מכות. הלכתי את המכות שם, אוקיי? בשביל ללכת לעזור לילדים שם. 30-40 לילדים, אבל אף אחד לא זה, אומר לי, כל אחד היה בעצמו, כאילו, אפשר, אני לא יכול להציל, אני באתי להציל אותך, הם באו להציל אותי, אבל אני צריך להציל עוד. אני מבין את המצב, אבל... אתה כאילו קצת ניצנת ובא לך, כן. כן, לא, אני מבין את המצב שהם מפחדים לצאת מהנקודה, אבל... מה? תגיד לי, מה?
אתה מפחד, תביא לנו את הנשק, אנחנו ניכנס. 6 שעות היינו שמה. אין כוחות שיבוא, פצוע ראשון, להוציא אותו רק בשעה 1 בצהריים. פצוע, אני לא מדבר על כוח לעזור לנו, שנייה רגע. זה לא כוח שיבוא לעזור לנו. אני מדבר על פצועים. פצועים לא מפנים אותם בהליקופטרים באותו רגע. רק אחרי 6 שעות הגיע כוח, בערך ב-12 וחצי, נכנס כוח ראשון 5 חיילים. ויגיל היה איתם גם, נכנס איתם. 5 חיילים, אוקיי? ברגע שנכנס, הילד פחד. איך זה? ברגע שנכנסו 5 חיילים האלה, טיק, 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 זה. נכנסו לשטח המסיבה משם, וזה הכוח הראשון שהגיע. הירי פחד עלינו, אוקיי? פחד משמעותית. פחד משמעותית, 5 חיילים. ובפנים יש לך 300-400 מחבל, איך זה? ב5 דקות פתאום אין, לא היה כלום, הכל היה כאילו כמו סרט. בינתיים התחילו להוציא, באו 3 ג'יפים שהם 5 חיילים, והתחילו קודם כל להוציא פצועים, ואני מתחנן גם לחיילים, וגם לזה, תביא לי נשק, תביא לי משהו. בינתיים חיילים גם מתחת לעץ מתחבאים, 2 ילדים כאילו, סליחה, 2 שוטרים ילדים, אני לא שופט חס וחלילה, אבל כאילו, מביאים לי פאקינג ילדים פה לשמור, באים לסגור מסיבה, משטרה באה לסגור מסיבה עם רובים ככה, אבל ליד הגבול לא יודעים מביאים להם אקדחים. כן, אקדח עם 9 כדורים. מביאים להם אקדחים ליד הגבול שם? למה, מה? אבל לבוא לסגור מסיבה שלא חוקית, באים לך עם רובים כאלה. 18 רכבים, זה... אני לא יכול, זה חייב... יש הרבה דברים מעצבנים. איך הצלחתם לצאת משם? אחרי שנפגשתם, נפגשנו, עדיין היינו שם, לא יכולנו לצאת, כי היה ירי, וכל מקום, זה מקום מסוכן, אתה לא יכול לצאת מהנקודה שלך. אנחנו היינו שם עד אזור 5 בערב, עד שיצאנו, אבל לא, יש סיפור עד אז, כאילו, לא זה. מה זה שם? בטנק הייתם עד 5? ליד הטנק, כן, ליד הטנק. קודם כל הוציאו את כולם יצאו, עד שבאו רכבים, עוד זה, ועוד אזרחים שיוציאו פצועים, ועוד תבין, זה אנשים. 3 שעות מתחת לטנק, 3 שעות וחצי מתחת לטנק, אנחנו כאילו, הרגעים האלה זה כמו שנה, אני אומר לך, אנחנו מחכים שהמחבל יבוא וירסס אותנו. אין לנו, אף אחד לא עונה לנו, אף אחד לא מקשיב לנו, השוטרים, אני אומר לשוטר, תביא את הנשק, אל תעמוד פה, תן לי, אני אכנס, אני אנסה לעשות משהו, אין, אני גם מבין אותו, הוא גם בן אדם, הוא גם, וואו. השארנו שם בערך למטה 40 חבר'ה, וחלקם מהצוות שלנו, מהאוכל, וילדים ילדה בת 22, 24, ועוד ילד בן 23, ועוד מלא ילדים בני 20 וחיילים שם. אני לא ידעתי מה קורה איתם ולא הצלחנו להגיע אליהם, אבל תוך כדי קשר עם טלפון שהחבר'ה שלנו לקחו, חלק מהצוות לקחו, שהם לא מכירים, התקשרו למשטרה והמשטרה פתחה להם אותו. פתחה להם את הקוד המשטרה. באותו זמן. אוקיי, שישלח לנו את המיקום. פתחה להם את האייפון והוא הצליח לדבר איתנו, לתקשר איתנו ב-Live Location. וכיוונו אותו. הם לא רצו לבוא לעזור לנו להביא אותם. אף אחד, לא חיילים ולא משטרה. הם באו בכוחות עצמם, עד אלינו, משם. ממש ככה, כן. כל מי שיצא משם. וזה רק ב5 צהריים עד שיצאנו, והם רבנו עם המשטרה, הם רצו שנצא משם, לא יצאנו, עד שכל הצוות תבוא. אני, אחרי שביררתי מה קורה עם החבר'ה, מה קרה איתם שם, יש לנו את המפגשים של הנובה שאנחנו עושים, וזה הדבר הכי טוב שקרה, כאילו, אחרי מה שקרה. כי זה בעצם מפגש שמשלים פאזל מאוד מאוד מפורק, שזה, ושם גם השלמתי גם כמה פאזלים שהם מהסיפור שלי עם האנשים שלא ראיתי, ופתאום אני רואה. וואי, איזה כיף שאתה חי. אני לא יודע אם זה לא היה, איך היינו מסתדרים שם, איך אני הייתי מסתדר נפשית.
את יודעת כמה זה עוזר, כמה זה משחרר, כמה זה כאילו עוזר כאילו לצאת מהמצב הנפשי? מתי הגעתם הביתה באותו יום? 2:30 בלילה? כן. איך, מה במרחב הזמן הזה? פיזרתם את הצוות? כאילו איך? לא, אני אגיד לך. עד 5 עד שבאו הצוות, הם באו. בסוף התברר, אחרי שביררתי, אחרי חצי שעה שאני הלכתי מאצלהם, בא להם מישהו, יצא מהשיחים, וירה עליהם RPG. חלקם נפצע. על ילדים. חלקם מת, וחלקם הצליח לברוח. וכאילו מי שהצליח, תכלס החללים נקרא להם, החללים, הם יקנו זמן לחבר'ה שניצלו לברוח, כי המחבלים התעסקו איתם. אז כן, הם, חלקם לא שרד וחלקם נחטף. הבחור הזה שנתתי לו שיחה, ברר שנחטף. וזהו, בחב"ד הגענו, נפגשנו ב5, כולנו, בא איזה מישהו אזרחי עם סילברדו, העמיס אותנו מאחורה, סילברדו שלו היה עמוס, והעמיס אותנו איזה 8 אנשים מאחורה, והם משטרה, ליווי משטרתי, עד לתחנת דלק הכי קרובה שהייתה באזור, אורים משהו נראה לי, הייתה הכי בטוחה כאילו שם. אנחנו יוצאים מהשטח, אני אומר לכם, מה שראיתי, הוליווד לא יודעים לעשות כך. הוליווד לא יודעים לעשות סרטים ברמה כזאת, זה לא אמיתי. הכל שרוף, הכל שרוף, הרכבים הפוכים, הכל מפורק מכדורים, RPG, רכבים מפורקים. אנשים בלי ראש ראינו. גופות בלי ראש. המפק, עשן שמה, והפגזות שמה, בומים פה, הרכב רועד. אתה במלחמה? אנחנו לא הבנו את הסדר גודל של האירוע, כאילו, חשבנו שזה רק אצלנו. אנחנו יצאנו החוצה, כאילו, מה זה, כאילו, רכבים כאילו הפוכים, אנשים, גופות על הכביש, הכל שרוף, אתה זוכר? צילמתי אפילו. אני אומר לך. והגענו לתחנת דלק באורים שם. אנחנו, תחנת דלק היינו רעבים, צמאים, בערך איזה 40-50 אנשים. רעבים, צמאים, שאין לנו בטריה לדעת. כן, אני תמיד היה לי סוללה, שמרתי על סוללה ותמיד התקנתי את המשפחה והתקנתי את כולם שאנחנו בסדר וכאילו הצלחתי להישאר כאן. הוא לא עונה לטלפון, כמה שעות, חוסר אחריות. ומהתחנת דלק פינו אתכם כבר? מהתחנת דלק, אז פה, יש לנו פה איזה נחמה קטנה. לספר, גם. אז היינו שם, ואז החיילים שלנו הביאו מחבלים, תפסו מחבלים. תפסו איזה 10-15 מחבלים, אז מחבלים היה שמורים שאפשרו לגעת בהם, ומחבלים חדשים שרצינו לדעת מה קורה איתם, לחקור אותם, הראשונים. החיילים לא ידעו לדבר ערבית, אנחנו ידענו לדבר ערבית, ועזרנו לחיילים לתרגם את מה שרצו, את השאלות. והם שיקרו לנו, וכל פעם ששיקרו, אחד נשברו לו הצלעות, אחד נגרר על האספלט, אחד נשברה לו הלסת, ועשינו קצת משהו שזה... להוציא. כן, קצת להוציא. כן, כי לא יכלנו תכלס לא היינו אמורים להיות פה עכשיו. היו מתוכנתים, הם לא היו, לא כאב להם. המכות שקיבלו לא כאב להם. לא יודע, היו מתוכנתים, כולם היו על אותו גרסה ודי דומה אחת לשנייה, כאילו כל 2-3 אמרו אותו דבר. חלק מהם אמר, נכנסנו ב10 ונכנסנו לראות מה קורה, לא, ראינו שגדר פתוחה ונכנסנו, אין להם מה זה. חלק מהם אמר שהם עבדו, מישהו העסיק אותם מרעת. והעברנו לחיילים את מה שרצו, מה שביקשו את השאלות, מה קורה, מה פה, שם, וזהו, משם לקחו אותנו באוטובוס, לקח אותנו לתחנת משטרה אופקים. הכניסו אותנו לתחנת משטרה אופקים. והביאו לנו מים, היינו רעבים גם, הביאו לנו עוגיה קטנה, אוקיי, בסדר, זה חצי שעה כזה,
ואז איזה שוטר בא אלינו. אומר לנו, יש הסעות לצפון שם בחוץ. תראו, אנחנו, הביתה. התלהבנו. עכשיו לפני זה אנחנו עזבנו את כל הציוד שלנו באירוע, גם את העגלות, גם את הרכבים, גם את הכל. התחננתי גם לשוטר שבוא להוציא את הרכב, לחזור, אמרתי לו, תחזיר אותי הביתה ערום. אני פה עם ציוד, מעולם פה. כל החיים שלך. כן, החיים שלי שמה. ולא, אי אפשר. ברגע שבא צבא, זהו שטח צבאי סגור, גם המשטרה וכולם יצאו משם. אין. אז הציעו אותנו, הוא אומר לנו, צאו הנה יש הסעות לצפון. אנחנו יוצאים החוצה בריצה כולם, וזה יאללה, הולכים הביתה. אנחנו קולטים שתי רכבים פרייבט, שכבר סוגרים את הדלתות והם בדרך ליציאה. לא מבין, כאילו מה... סגרו את השער. באנו לחזור, להיכנס לשם, סגרו לנו את השער. תחנת המשטרה. זה המשטרה. אנשים אני מתחיל לעלות 9 שעות מתחת ירי. אני מתחיל לעלות לי קוצים ככה מהחום. מתעצבן. מתחיל לצעוק, תגיד לי מה אתה רציני? אתה סוגר אותנו עכשיו בחוץ, היינו 8 שעות תחת אש ולא באת לעזור עכשיו, אתה סוגר אותי בחוץ, אתם מטומטמים, תקרא עכשיו למפקד תחנת, תביא 8, סבלנו אותה, עכשיו תיקח אותנו הביתה. לא מעניין אותי מה. רבתי איתם. כן, פה. עד שאיזה 20 דקות בא לנו אוטובוס. בא לקחת אותנו לבאר שבע. אבל זה אכזבה מהמשטרה. התאכזבתי ממש פעמיים, גם שלא יכלו לבוא לעזור, כמו עסקים בגם, וגם פעם שנייה שזרקו אותנו, עבדו עלינו, זרקו אותנו החוצה. כאילו אתה רואה אנשים שפכים על הכביש כאילו מעייפות, בנות גם... אנשים פצועים כאילו, אמנם לא פיזית קשה, אבל נפשית כאילו, אבל זה, אבל יכלת לראות את זה כשהיו איתנו שוטרים ליד הטנק, כמה הם פחדו, זה המשטרה אחי, זה המשטרה שלנו. מביאים לך ילדים. לקחו אותנו בערך, הגענו בשעה 7:30 לתחנת, לבאר שבע, לא זוכר איזה קניון זה שם. התקשרתי לבן דוד שלי, הוא נהג הסעות, יש לו הביא רכב של 20 נוסעים. אך הגיע לנו אחרי איזה 1.5 שעה כזה, 2 שעתיים, העמיס אותנו ועוד כל החיפאים, העמיסו את כולם, לקחנו את כולם הביתה, אבל לקח לנו נסיעה הביתה, אז יש 4 שעות, 5 שעות, כאילו היה פקקים, היה הפגזות בדרך, וכן, היה מלא בלגן בדרך שחזרה. באותו יום, בגלל זה גם הגענו 2 בלילה הביתה, ויצא לו שמועה שהוא נרצח. פה, בכלל, בפייסבוק, בכל המקומות, נרצח. כן. אז היה פה כמו שלחו לי את ההודעה שרשמו. מה? הבחור עם הזקן, היפה, עם הסיכה, כבר לא יהיה איתנו. מי רשם את זה? זה לא, אני יצאתי עליו, היו בהתחלה מלא רשימות שגויות. אז אני יצאתי עליו. מטורפים. היו מלא רשימות שגויות. מאז שחזרתם מישהו פנה אליכם מהמדינה, עזרה? שאלה טובה. שאלה טובה. רווחה, ביטוח לאומי, פסיכולוגי, משהו. קודם כל פנינו אנחנו לביטוח לאומי. אף אחד לא פנה אלינו. לא משטרה ולא אף אחד. יום למחרת הלכתי למשטרה להתלונן שנגנב לי תיק של $10,000, דרכונים וכאלה. ואיזה חתיכת פאקינג אחד יושב במגרבץ פה במשרד שלו והתחלתי לצעוק עליו. וזה הגוף הכי חסר משמעות עכשיו, משטרה. סליחה שאני אומר את זה, אבל זה... ירדו לי מכל המקומות, כאילו אני לא... זה... מכבד הכל, לא שופט, אבל לא מתנהגים בצורה כזאת. אז עיקר התמיכה זה מהקבוצה? זה רק מהנובה. שוטר אחד הגיע אליי דרך הטיק-טוק, מלהב 433. אני בעצם גם הדרכון שלי, בגלל שאני עובד בארצות הברית ויש לי ויזות והכל, אז הכל חתום שם, ובאתי את הדרכונים שלי. וחיפשתי את הדרכון, אמרו לי, בעצם התקשרו אליו יום אחד, וביררו עליי אם אני חי בעצם. כן. למה? מצאו את הדרכון שלי. הוא שואל אותי, אח שלך חי? אני אומר לו, כן, למה? הוא אומר לי, מצאנו את הדרכון שלו. והוא ניתק את הטלפון, והוא ניתק.
לא אמר לי איפה, מה, מי, כלום. אז אחרי בירורים, הבנתי שזה, כל הציוד הגיע ללהב 433 ברמלה, ובפוקס השוטר מגיע אליי טיק טוק, אומר לי, מישהו פנה אליך מהממשלה, מהמשטרה, וזה, אמרתי לו, לא. אמר לי, טוב, אני רוצה לבוא לקחת תחקיר, וכאילו, מה קרה שם וזה. אמרתי, תקשיב, אתה 4433, יש לי דרכון אצלך, תביא לי אותו איתך, בבקשה. ואז הוא שולח לי את התמונה של הדרכון, זה, אמרתי לו, כן, זה, יאללה, בוא. בא לפה, לקח את התחקיר, אפילו הוא בכה בזה, לקח את זה, והחזיר לי את שני דרכונים, תעודת זהות, קמע, ועל בפורייזר והוויד. בחיבוק. מזל שיש אותו. ואם כל העולם היה שומע אתכם, מה הייתם רוצים להגיד? כמה דברים, כאילו זה קודם כל, אין חוקים בחיים, כל אחד לעצמו, בשעת צרה, אין חוקים בחיים. לא משטרה, לא שום גוף ביטחוני במדינה, אף אחד לא עזר. אבל מה? כל אחד לבד, כל אחד שיצא משם מהיום הזה, יצא בחיים, הוא רק בזכות עצמו. לא משטרה, לא שום דבר אחר, כאילו, כל אחד, אם היה לו כוח להמשיך, אז הוא שרד, אם לא, אז נפל וזהו. עם כמה שהדבר הזה מצער וכואב, אבל מדינת ישראל הייתה צריכה לקבל בוקס כזה בשביל לראות את האחדות עכשיו של העם. איזה יפה עכשיו העם שהוא מאוחד והוא כולם באהבה ורוצים לתת ולעזור ולתמוך. אז תהיו ככה כל הזמן. ועוד משהו, לגבי הקהילה הזאת, צריך לתמוך בה כמה שיותר. זו קהילה הכי טובה מהכי טובה בכל העולם, ואם כל העולם היה כמו הקהילה הזאת, לא היה מלחמות. לא היה מלחמות. אז תתמכו בה.